שלום לכל הצופות והצופים בישראל, משה, the electric Israeli. אני נמצא פה עם חבר חדש שרק הכרנו השבוע, מני. שלום מני. שלום וברכה לכל הצופים בבית. מני הכיר אותי ביוטיוב, הוא חזן, לא רחוק מאיפה שאני גר, זה לא יומן. אז מני יש לו הונדאי קונה חדשה, שהוא בצורה, בנס ממש השיג אותה. אנחנו תכף נלך אליה ונעשה סיבוב ונראה איך היא נוסעת, אבל מני, נתתי לו קצת לנהוג בטסלה מודל 3 שלי. מני, מה אתה אומר? מה ההתרשמות? חלום, חלום. ונסעתי בהרבה מכוניות טובות, יוקרתיות, וזה משהו מדהים. חלום, ממליץ בחום. מה הדבר שאתה הכי אוהב? איך אתה מתרשם מהנסיעה, מהאיכות? אני חושב שהדבר הראשון, כל המכוניות החשמליות שקטות, אבל ובכולם מגיע הכוח בכוח, אבל באוטו הזה זה הכל חד מאוד, מאוד מאוד חד. הכוח מגיע מאוד מאוד בצורה מסיבית ומהירה. האוטו, הרכב מאוד מאוד מחובר לכביש. אני מרגיש את זה בסיבובים, אין זווית גלגול גדולה. הראיות מדהימה, בגלל שאין מקדימה את כל צ'אצ'קיס. ומאוד מאוד יוקרתי. חשבתי שאני לא אוהב את זה שאין פה שום דבר מקדימה, אבל זה בכלל לא מפריע לי. אני ממש מסתכל ונהנה מהנוף מקדימה. אתה מתרכז ב... ממש, בדיוק. אוקיי, יופי. איך נראה לך העיצוב? זה אוטו מאוד מינימליסטי. הרבה לא אהבו את זה בהתחלה, אבל אני התרגלתי לזה מהר מאוד. מה דעתך? הוא מינימליסטי, וזה היתרון שלו, כי יש לך את כל מה שאתה צריך ועוד, אבל בלי לעייף את העיניים. בן אדם כשנוהג צריך להסתכל בכביש, להסתכל, לראות, ליהנות מהסביבה, ולא להתחיל, לא צריך מיליון. אתה צריך לנהוג, כן. הבנתי. מה דעתך על, יש ביטוי באנגלית שנקרא instant torque, אני לא יודע איך אומרים את זה בעברית, התאוצה המיידית, איך נראה לך? זה מדהים. זה כמו להוריד מהילוך חמישי להילוך שלישי. בלי לעשות, להוריד את ההילוך ולבזבז את הזמן. זה כמו לנסוע במקסימום מומנט של האוטו כל הזמן, וזה מרגיש ככה. ולכן כשנוגעים בדוושה, התגובה היא ממש ממש מיידית. הבנתי. טוב, חבר'ה, מני, כמו שאמרתי בהתחלה, הצליח להשיג יונדאי קונה, אחד משתיים. וזה לא דוושה עד הסוף, פשוט נדבק לי, אסור להגיד ביוטיוב ביצים, אבל זה כאילו נדבקתי לכיסא. אוקיי, אז כמו שאמרתי, מני קנה, הצליח להשיג, הוא קנה אמנם, אבל הוא הצליח להשיג את אחד משני היונדאי קונה שבכלל היו ברשימה של בניו ג'רזי. אנחנו תכף ניסע עליו ונעשה וידאו בנפרד על היונדאי קונה, או חבל על הזמן של זה, דבר מדהים, ואני חושב שזה יכול להיות אוטו מאוד פופולרי. אז נתראה בקונה בעוד, בווידאו הבא שלנו. בינתיים, אם אהבתם את הווידאו הזה, אל תשכחו לשים לייק ולהתחבר אליי. מה אתה אומר, כדאי להתחבר לערוץ שלי? חבל על הזמן, יומי ומהלב. באף ערוץ יוטיוב לא ראיתי שזה בא ממש מהלב ומרתק ממש. תודה אחי, סבבה. אז אנחנו תכף ניסע על הקונה שלו, ואני אגיד לכם מה אני חושב על הקונה שלו, ואני בטוח שאנחנו נאהב אותה. אני חושב שקונה, אם היא תצא בכמויות עצומות, זה יכול להיות מה שנקרא משנה משחק, כי זה סגמנט שאמריקאים אוהבים, small utility, compact utility, זה חבל על הזמן. טוב, נתראה בקונה, נתראה בשבוע הבא. ביי חבר'ה.